יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, יש עתיד, שלום לך. שלום. השעית את השיחות בבית הנשיא, בדרישה לקואליציה למנות, לבחור נציג שלה לוועדה למינוי שופטים. הקואליציה מנצלת את ההשעיה הזאת על מנת לקדם את הרפורמה המשפטית באופן חד צדדי. בינתיים ראשי המחאה מכריזים על הקמת כוח קפלן, מה שזה לא יהיה, אבל כנראה אנחנו עומדים לפני עוד גל של... הפגנות וחסימות ספונטניות בכל יום, בכל מקום בארץ. אז ככל הנראה אנחנו חוזרים אחורה לאותה נקודת שפל שהיינו בה לפני אה, כמה חודשים. איך <laughs> יוצאים מהפלונטר? והאם היה נכון להשהות את השיחות? כן, זה תיאור לא מדויק של מה שקרה, דינה. אנחנו אמרנו מראש, זה היה הסיכום שלנו עם הממשלה וזה היה הסיכום של נתניהו עם הנשיא, לא איתי, שאמר, אנחנו הולכים, בוחרים ועדה לבחירת שופטים, וממשיכים הלאה. כשלא נבחרה הוועדה לבחירת שופטים, אני הנציגה שלי נבחרה. כן. אז אמרנו, בסדר, אז תקחו כמה ימים שאתם צריכים, תבחרו את הנציג החסר, נקים את הוועדה ונמשיך הלאה. זה לא השהיה, זה לא... הם צריכים להשלים הליך טכני פשוט לגמרי. אפילו הנשיא אמר את זה. הוא אמר, היה סיכום, אין פה שום ניסיון להשעות בכוונה. <ה>... כי התוצאה של מה שהם עושים עכשיו תהיה אסון לכלכלה הישראלית, שגם ככה נמצאת בהידרדרות. זה פגיעה אמיתית בביטחון הישראלי. זה מקשה עלינו אפילו דברים כמו המאבק בגרעין האיראני, אם תרצה, אחר כך נרחיב נרחיב בוודאי. וזה כמובן מפרק מבפנים את החברה הישראלית, וזה לא יחזיר אותנו אחורה, זה יביא אותנו למקומות גרועים יותר. זה חוסר אחריות גמור של הממשלה. אז הם, הם מתכוונים למנות נציג, או שהם... הם אמורים, על פי חוק הם אמורים למנות כן. את הנציג. היועצת המשפטית של הכנסת נתנה להם עד ה-13 ליולי, אפשר לעשות את זה מחר. אפשר מחר להודיע מי הנציגים שלהם, אנחנו לא נפריע לתהליך, כן. אנחנו לא נציב נציג של האופוזיציה, אנחנו לא נעשה אף תרגיל, אני לא עושה תרגילים. ו ואפשר יהיה להמשיך. מה שהם עושים עכשיו זה חוסר אחריות. נתניהו נכנע ללוין ורוטמן, שהם האנשים הכי קיצוניים במערכת הישראלית בעניין המשפטי, וזה מדרדר את המדינה. זה, כל ישראלי ירגיש את זה בפרנסה שלו, מהר מאוד. כבר עכשיו מרגישים, הרי אתה רואה מה קורה עם משכנתאות, אתה רואה מה קורה לפנסיות. Uh, אתה רואה מה קורה לעגלה בסופר, אז uh, זו התנהגות לגמרי משוגעת. שהיא מובילה אותנו לאן? כלומר, בסופו של דבר, מה אתה רואה? תהום? לא. אתה יודע, אני איש אופטימי, ו, ואופטימיות היא תמיד תכונה שמוכיחה את עצמה אם אתה מוכן לעבוד בה. הדבר הכי אופטימי הוא שהממשלה הזאת לא תחזיק מעמד הרבה זמן. זה... זה... כשאתה רואה מה קורה עם הטרור הלאומני ביו"ש, כשאתה רואה, רואה מה קורה עם היחסים עם ארצות הברית, כשאתה רואה, רואה מה קורה ביניהם. אתה יודע, יש, אנחנו הולכים, השו, היום מתברר, או מחר, שמתחילים תהליך שבו מדינת ישראל צריכה להחליט מי ימנה את מפכ"ל המשטרה הבא. <laughs> אדם שהורשע בתמיכה בטרור ובשמונה תיקים פליליים אחרים, או אדם שהוא כרגע נאשם בבית המשפט. מי משניהם הולך למנות את מפכ"ל המשטרה? זה לא התנהלות סבירה. הם שונאים אחד את השני, הם אומרים דברים שלא יאמרו, שרה בממשלה משווה את הרמטכ"ל, המפכ"ל וראש השב"כ לכוח וגנר. התנצלה אורית סטרוק כבר. לא, היא לא התנצלה, היא אמרה, סתם דיבר, השוויתי לכוח וגנר, אבל הם לא יכולים לדבר ככה. למה הם לא יכולים לדבר ככה? זה העבודה שלהם. ומי ומייד שתגידי להם איך לעשות את העבודה שלהם, מתוקף איזו סמכות. זה אירוע משוגע לגמרי, ואירועים משוגעים לא מחזיקים מעמד, זה יקרוס. הרפורמה הזאת של יריב לוין uh, הפכה ל, איך אני אגיד, לאירוע הפוליטי כן, mm -hmm. של, ה, של השנה. וכמובן אני עוקב אחרי האירוע הזה ועושה לי רושם שכל שה... הנרטיב הזה של הרפורמה והאירוע בכללותו לא, לא עושה טוב ליש לא עתיד. עכשיו אתה התבטאת בנושא של הסקרים ואמרת mm -hmm. שלאמת של... יש מחיר, אבל אם אני מסתכל למספרים כסוג של הבעת אמון או ביקורת, אני שואל את עצמי, אני שואל את אותך, מה אתה לא עושה כמו שנגיד בני גנץ עושה? מה אתה עושה לא נכון אם אתה משווה את עצמך לבני גנץ היום בסקרים? אני לא יודע אם זה לא נכון, אני עושה אחרת. זה שתי מפלגות שונות. אנחנו, בכל מה שקשור לערכים הליברליים, מפלגה הרבה יותר נחרצת. דברים כמו נישואים אזרחיים, דברים כמו... הגנה לכל הערכים הליברליים. זה המהות של יש עתיד. אני מקבל את זה שיש אנשים שיאהבו את זה פחות, לא מעניין אותי. אני אעשה את מה שאני מאמין בו, אני אלך לפי העקרונות הפנימיים של המפלגה, והמפלגה הזאת היא חוד החנית של ההגנה לערכים הליברליים במדינת ישראל, כי בלי זה לא תהיה מדינת ישראל. אז יכול להיות שהביקוש שה... היום הוא לא לערכים הליברליים, או יותר נכון לומר, יותר לאיזשהו, לאיזושהי פשרה, הרי הקרע בעם שכולם מדברים עליו, זה מטבע שיש לו לא שני צדדים. אני מסכים, אבל תראה, אני האיש שיזם את השיחות בבית הנשיא. אני האיש שהלך לנשיא ושכנע אותו ללכת על זה, בסך הכל אני לא מנסה לפרק את המדינה, אלא להדביק אותה. אבל אני אומר, זה ייעשה בלי פשרות על הדמוקרטיה. וכשאתה מציב עומד, עמדות לא מתפשרות, בטח בסיטואציה רעועה, לפעמים יש לזה מחיר. אני לא חושב שהמחיר הזה יהיה לטווח הארוך. לטווח הארוך עד היום, ואני כבר שחקן ותיק. להגיד את האמת כמו שאתה חושב אותה ולהילחם על העקרונות שלך, זה לא דבר שגורם נזק פוליטי. אז יש עליות וירידות, כבר עברתי את זה עשרים פעם. יגיעו בחירות, נדע לטפל גם בזה. למה אני ממשיך באותו קו? תמשיכו. אה, הרי אנחנו כבר כמה שנים בטרלול mm -hmm. של כן ביבי, לא ביבי, ביבי מושחת, לא יהיה כלום כי לא היה כלום. והנה באים השופטים לפרקליטות אה, בתיק 4000 ואומרים, חברים, אתם תתקשו להוכיח. אז יכול להיות ש... אתה יודע, טעיתם כשהחרמתם את ביבי? לא. אה, גם אני הייתי מציע לקחת את הדברים בפרופורציה. אה, אה. יש שלושה תיקים ענקיים, ומתוך אחד מהשלושה, רכיב אחד, השופטים דיברו עליו. זה לא אומר שום דבר לגבי ההמשך. זה, אתה רואה, השבוע, ביום ראשון, בזמן שהמדינה כולה סערה, בזמן שטרוריסטים לאומנים מתפרעים בשטחים, בזמן שאמריקאים מתקרבים הלאה להסכם עם איראן, נתניהו ישב בבוקר בבית המשפט כדי לצפות בעדות מילצ'ן. מילצ זה אבסורד גמור. זה חוסר התנהלות. התוצאה היא, אי אפשר לסמוך עליהם. אי אפשר לסמוך עליהם במה שחשוב באמת. אני מסכים איתך שהמדינה לא מתעסקת במה שחשוב באמת, כי היא שקעה לתוך הרפורמה הזו. אבל למה היא שקעה לתוך הרפורמה הזו? כי הוא, בגלל המשפט שלו, חלש, ולכן הוא בן ערובה של יריב לוין ורוטמן, ולכן המדינה לא מתפקדת. עם זה אי אפשר לשתף פעולה. Uh, אני אעבור לנושא אחר, uh, נכנסתם די חזק לתמונה של בחירות מוניציפליות וכאן אני, אני מסכים עם המסקנה שאומרת שפוליטיקאי חזק, מה שהופך אותו לחזק זה לא מנדטים וירטואליים או סקרים שמונה חודשים אחרי הבחירות אלא שטח, ושטח yeah. זה מטות וזה גם הנוכחות ברמה המוניציפלית. המוניציפל, מה שהפתיע אותי זה הריצה של אורנה ברביבאי נגד ראש הממשלה של מדינת תל אביב. שהולך ולוקח כל בחירות לדעתי בעמידה כמעט, בלי להתאמץ. זה לא יהיה אה, מה שיהיה בבחירות הקרובות. אוקיי, הקולות. אז השאלה שלי היא כזאת. אם לא לנצח, אז לפחות לתת פייט. ובטח לא להסתכן בתבוסה, כי הרי זה משליך אחר כך גם על התדמית של המפלגה וגם על השטח. Mm -hmm. אתם כל כך בטוחים בעצמכם? כן. Okay. תראה, קודם כל, מי שלא מנסה, מי שלא מנסה כי הוא פוחד להיכשל, לא יעשה שום דבר לעולם. זה יהיה מרוץ קשה, אני חושב שאורנה תנצח, אני חושב שהגיע הזמן. חולדאי כבר יותר מ-25 שנה ראש עיריית תל אביב, מספיק. דווקא בגלל שתל אביב היא הבירה הליברלית, אז אתה רוצה, אנחנו אמרנו, אנחנו לא עושים מהפכה, אנחנו עושים שדרוג. אתה רוצה שהערכים האלה יהיו מוגנים, אתה רוצה שיהיה הנהגה דינמית וצעירה יותר וחזקה יותר ממה שהוא כרגע יכול להציע. אני מחבב את חולדאי, אנחנו מכירים הרבה מאוד שנים, תמכתי בו בעבר. אבל אדם אחראי צריך להגיד לפעמים, אוקיי, מספיק, הייתי יותר מדי שנים בתפקיד, לא להיות 21, יותר, זאת אומרת, אם הוא יישאר אז הוא כבר יהיה יותר מ-30 שנה, זה אבסורד. אז אנחנו צריכים מישהי כמו אורנה, שהיא, אה, אה, אנחנו יודעים שבדברים דווקא שחולדאי חזק בהם, היא חזקה יותר. הוא תת-אלוף, אז היא אלוף בצבא, הוא מדבר על ניהול, היא ניהלה מערכות הרבה יותר גדולות, היא הייתה שרה בממשלה, היא האדם המתאים להוביל את תל אביב, ויש עתיד צריכה להוביל את תל אביב. בזמנו אתה ביקרת קשות את רון כולדייק, כשהוא ניסה לרוץ בבחירות הקודמות, בעוד הוא... נשאר להיות ראש עיריית תל אביב, ולכן אתה מתעקש שאולנו בבית תתפטר? אני חושב שאם מישהו עושה מהלך כזה, כמו שאמרת, זה מהלך גדול, אז זה מה שהוא צריך לעשות. הוא צריך להשקיע את כולו, תושבי תל אביב, להיות ראש עיריית תל אביב, או גם לרוץ לראשות עיריית תל אביב, זה לא עושים את זה בתור עבודה צד לעבודה המרכזית שלך. הכנסת היום מאוד מרוכזת סביב ההפיכה המשטרית, זה אי אפשר לעשות את שני הדברים. Okay. מגיע לתושבי תל אביב, מועמדת במשרה מלאה, ואחר כך ראשת עיר במשרת מזרח. זה לא שאני מתעקש על תושבי תל אביב, להבדיל okay. ממך, אני לא גר שם, אבל יש עוד תיאוריה אחת שרצה, ובוא okay. נאמר ככה, אפשר לפרש את זה כניסיון למנוע מירון חולדאי לעשות אקזיט על אותו קהל שמגיע לקפלן כל מוצש, ולנצל את הקהל הזה, האלקטורלי, כן? Mm -hmm. בבחירות, אם וכאשר הוא בכלל ירצה לרוץ בפעם הבאה, אתה חושב שהקהל הזה הוא שלך, ולכן אתה שולח את אורנה בביבה לבחירות. אתה יודע, אני עם השני, ככל שאני יותר שני בפוליטיקה, אני פחות מאמין לקונספירציות. בדרך כלל הדברים הפשוטים הם הנכונים. יש פה משהו לא מורכב, הדבר הוא פשוט. בסוף תל אביב היא הרי הליברלית החשובה ביותר, יש עתיד היא המפלגה הליברלית החשובה ביותר, ואישה, אגב, הגיע הזמן שתהיה אישה בראשות עיריית תל אביב, ואישה חזקה, מוכשרת, שמומחית לניהול של מערכות ענק, היא צריכה להיות ראשת העיר הבאה. כל היתר זה סיבוכים על סיבוכים. זה נכון שאני מניח שהקהל בקפלן יתמוך באורנה, כי היא בפרופיל הנכון מבחינתנו. אני אנסה, אני אעבור לזירה האיראנית, וגם היחס לבית הלבן נתניהו ככל הנראה לא יוזמן בתקופה הקרובה, ככל הנראה. עכשיו, יהיו ההבדלים אשר יהיו, כשהוא טוען שהוא מתכוון לעשות הכל בשביל להגן על מדינת ישראל בפני האיום האיראני, אי אפשר לומר שהוא לא צודק, בו. וכנראה שיש לו איזשהו מנדט לעשות מה שהוא חושב לנכון. נכון, אבל בוא נגיד את זה כך, הוא ואני יודעים יותר מכל אדם אחר אולי בישראל. Uh, כמה ישראל צריכה את האמריקאים על כל המרחב של המאבק בגרעין האיראני. הרי זה מאבק שיש לו, לו משמעויות צבאיות, יש לו דברים שישראל יודעת או צריך, תצטרך לעשות לבד, ואם היא תצטרך היא תעשה, ואני אתמוך בזה. כי בזה אין קואליציה ואופוזיציה במדינת ישראל. אבל יש גם דברים, נגיד שני התרגילים הגדולים האחרונים שנעשו בנושא האיראני, אחד בתקופתי כראש ממשלה ועכשיו את ההמשך שלו בתקופתו כראש ממשלה, נעשה עם הצבא האמריקאי. זה שהוא לא מוזמן לבית הלבן, זה לא פולקלור, אבל זה החלק הפחות חשוב. החלק היותר חשוב זה הפגיעה המהותית ביחסים האמריקאים. תוך שישה חודשים, שזה פרק זמן קצר להדהים, ישראל מחקה את הנכס העיקרי שלה בתחום היחסים הבינלאומיים, וזה העובדה שאנחנו בעלת הברית הקרובה ביותר של שרוצים. כי מה? כי הקואליציה לא נכון, ההפיכה המשטרית. בגלל שיש לך הפיכה משטרית, ובגלל שיש לך את סמוטריץ' ובן גביר בממשלה, והאמריקאים אומרים, אנחנו עם ממשלה שאלה שריה, לא יכולים לשתף פעולה. אבל... יש, בשלישי ליולי יש את, כל שנה יש את כן. הטקס של מוזמנים, אני אהיה מוזמן שם, אשתי מוזמנת שם, אה, אה, כנשיאת שקל. בן גביר וסמוטשיץ' לא מוזמנים. למה הם לא מוזמנים? כי הם פרסונה נון גרטס. והם פרסונה נון גרטס, כי זה אנשים קיצוניים ומסוכנים שלא יכולים להיות חלק מניהול מדינה. אבל מדינים. יש את הדבר הבנאלי הזה שנקרא אה, רצון העם. מאחור... מי, ש... מי שניצח הוא זה שהרכיב כן. קואליציה, אתה יודע את זה, מי כמוך. ורצון ו... העם כולל את זה שהעם צריך להבין מה המחיר של ההחלטות האלה. אני לא חושב שרצון העם היה שמישהו כמו בן גביר יהיה שר לביטחון פנים ויהיה אחראי, ואת התוצאות אנחנו רואים. יש, אתה יודע, בשישה חודשים האחרונים שלי כראש ממשלה, היו למרבה הצער 12 הרוגים מטרור. בחודש האחרון שלי בדצמבר היו אפס הרוגים מטרור. בשישה חודשים הראשונים שלהם אנחנו כבר ב-28 הרוגים מטרור וסופרים, ואני לא מדבר על עלייה של 300 אחוז ברציחות במגזר הערבי. זה כי יש לך ליצן טיק-טוק בתור שר לביטחון פנים. זה המחיר. והמחיר הוא גם ביחסים הבינלאומיים. כן, זה מה שהעם בחר, זה המחיר של הדברים, בגלל זה צריך להז... שהממשלה הזאת תעוף משהו יותר מהר ותוחלף בממשלה נורמלית. כמה קרובים אנחנו לפעולה צבאית באיראן? אני לא אענה על זה. ما, אתה מעריך שיש סיכוי שאנחנו באמת... אני מעריך... תראה, פעולה צבאית זה מילה, שתי מילים שמתחתן יש מרחב גדול של אפשרויות. אני אף פעם לא פסלתי את זה. והעולם ו... צריך לדעת שישראל תגן על עצמה בכל מחיר. ויש לנו יכולת? אני לא אכנס לזה בטלוויזיה. אוקיי. אז אני אחזור לזירה הפנימית. אתה בזמנו, אתה זוכר את אותו הפתק שהשארת למנימין נתניהו בלשכתו? 2024, mm -hmm. זה עדיין... כן, כן. זה, ואפילו לא בחלק האחרון של 2024. זו ממשלה שאין לה, תראה, אי אפשר שיש ממשלה שמדרדרת את הכלכלה, מדרדרת את הביטחון, מדרדרת את יחסי החוץ, באופן, במהירות מטורפת. זה לא, אתה יודע, הידרדרות של מדינות זה לפעמים בדרך כלל דבר מאוד איטי, כי מדינה היא ספינה גדולה. פה זה השמדת הערך המהירה ביותר בתולדות המדינה וגם בתולדות מדינות רבות אחרות. וגם שחבריה של אותה ממשלה שונאים אחד את השני בגלוי, זה לא יחזיק מעמד. יאיר לפיד, אני מודה לך מאוד על השיחה. תודה רבה. <תודה>